שבת שלום ידידי, מה נשמע? ברוך הבא. חבר'ה, שבת שלום. שבת שלום ידידי, מה שלומך? שבת שלום. איך הלימודים? יוסף, שבת שלום. שבת שלום. הבה נפתח את הספרים ונקרא. אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים. לא באתי לבטל, אלא אם לקיים. אמן אומר אני לכם, עד אשר יעברו השמיים והארץ, אף יוד אחת או תג אחד לא יעברו מן התורה בטרם יתקיים הכל. שמעתם כי נאמר לראשונים, לא תרצח, וכל רוצח יחויב בדין. ואני אומר לכם, כל הכועס על אחיו יחויב לדין. וכל האומר לאחיו ריק יחויב למשפט הסנהדרין. והאומר אביל יחויב לאש הגהינום. שמעתם כי נאמר, לא תנאף, ואני אומר לכם, שכל המביט באישה מתוך תאווה אליה כבר נאף בליבו. אם אינך הימינית תכשיל אותך, נקר אותה והשלך אותה ממך. כי מוטב לך שיובד אחד מעבריך משיושלח כל גופך לגהינום. שמעתם כי נאמר, עין תחת עין ושן תחת שן. ואני אומר לכם שלא להתקומם על עושה הרע עד רבה. הסותר לך על הלכי הימנית, הפנה אליו גם את השמאלית. כל מי שרוצה לתבוע אותך לדין כדי לקחת את כותונתך, הנח לו גם את מעילך. תן למבקש ממך, ואל תפנה מן הרוצה ללוות ממך. שמעתם כי נאמר, אהב את רעך ושנא את אויביך. ואני אומר לכם, אהבו את אויביכם והתפללו בעד רודפיכם למען תהיו בנים לאביכם שבשמיים. אל תדאגו למור מה נאכל, מה נשתה, מה נלבש. הן את כל אלה מבקשים הגויים, והרי אביכם שבשמיים יודע שצריכים אתם לכל אלה. אתם בקשו תחילה את מלכותו ואת צדקתו, וכל אלה ייווספו לכם. לכן אל תדאגו ליום מחר, כי המחר ידאג לעצמו. די לו ליום צרתו. דברי ישוע המשיח, הברית החדשה. מנקים את השם של ישוע.